אני אדבר היום על מאמרים בעצם שהוצגו בכנס של CVPR 2017. מדובר בכנס עצום עם 5,000 משתתפים ו-800 מאמרים על פני 3.5 ימים. אני אנסה לסכם את מה שאני חושב שזה הדברים היותר מעניינים, ואני מקווה שגם מעניין אתכם. כל המאמרים זמינים באינטרנט, אתם יכולים רובם בארכייב לגשת אליהם בחינם, רובם כבר זמינים כבר די הרבה חודשים, וגם יש וידאוים שלאט לאט מטפטפים ומאוד מעניין לראות אותם מהכנס. אז ככה נראית הוואי, ככה אני נראה בוואי, פלוס מינוס טוב עבר, ומה נדבר היום? אז הנושאים שנדבר עליהם היום זה Object Detection, עם פוקוס על אנשים, על פנים, אנשים, ה-Pose Estimation, ארכיטקטורות חדשות, דיפ לרנינג, איך לעשות רשתות בעצם יעילות שיכולות לרוץ על מכשירים חלשים יחסית, מולטי סקייל אינפורמיישן, דאטה אוגמנטיישן וסוויס נייף נטוורק. על מה אני לא אדבר? אני לא אדבר על פסטר RCN, אני לא אדבר על רזנט. אני מניח שכל מי שכאן יודע מה הוא עושה, ואנחנו נרוץ מאוד מהר על המאמרים בגלל שיש כאן הרבה מאמרים. חלקם ניכנס יותר לעומק, חלקם ניגע רק קצת כדי שאנשים יוכלו בעצם לראות את המאמר ולהמשיך משם הלאה. אז נתחיל בהתחלה. המאמר הראשון הוא סקירה מבית גוגל על טרייד-אוף בין מהירות ודיוק באלגוריתם של Object Detection. מה שבעצם עשו, הם שוו את כל האלגוריתמים המובילים היום של Object Detection, כמו Faster RCNN, SSD ו-RFCN, ושוו אותם בעצם בארכיטקטורת אימון אחת עם קוד אחד, וזה בעצם נתן להם השוואה מאוד הוגנת כדי לדעת איזה אלגוריתם יותר מדויק, איזה יותר מהיר, איזה רשתות הולכות יותר טוב גם מבחינת האלה. הם בדקו גם כל מיני הייפר פרמטרס כדי באמת לראות את כל המגוון של האופציות. והדובדבן של הקצפת זה בעצם שכל הקוד של כל הפרויקט הזה משוחרר בטנזור פלו ואפשר להוריד אותו ולהשתמש בו. אז זאת התוצאה הסופית, בעצם מפה של כל התוצאות ניסוי שלהם, כשציר ה-X זה בעצם זמן החישוב, כמה שיותר שמאלה יותר מהיר, והציר ה-Y זה ה-Mean Average Precision. אפשר בעצם לראות את הקו המקווקו שנותן לנו את הטרייד-אוף בין השיטות, כשברור שהשיטות המהירות זה SSD, השלושה חבר'ה האלה שם למטה, ו-Faster RCNN, במיוחד עם הרזנט V2, הן מאוד מאוד מדויקות, אבל מאוד כבדות. מה בעצם אפשר לעשות עם הגרף הזה? אם עכשיו אני רוצה לקחת איזשהו מוצר, אני יכול בעצם לבחור האם אני צריך להיות יותר מדויק, אני צריך להיות יותר יעיל, מה האילוצים שלי עבור המוצר הספציפי, ובעצם על פי זה לבחור את הארכיטקטורה שלי. עוד ניתוח שהם עשו זה השוואה בעצם בין ה-Feature Extractor, בעצם ה-Classifier שאומרן על ImageNet, לתוצאה של ה-Detection. ולמרות שנראה שיש איזשהו קשר יחסית קיים, עדיין לא בהכרח מישהו הכי מדויק בקלסיפיקיישן גם יהיה הכי מדויק בדיטקשן. לדוגמה, רזנט שיותר חלש מהאינספשן רזנט הוא מדויק בערך כמו, אולי טיפה יותר. אוקיי, אז המאמר הבא זה יולו 9000, בעצם הרחבה של יולו הראשון, מאמר שמתעסק באובג'קט דיטקשן מהיר ומדויק, כשהמטרה היא בעצם לשפר על הגרסה הקודמת. הגרסה הקודמת באמת הייתה מאוד מהירה, אבל הביקורת העיקרית כלפיה הייתה שהיא לא הייתה מספיק מדויקת, יחסית לשיטות האחרות כמו Faster RCNN ו-SSD. אז הם רצו לעשות את זה יותר טוב בשלושה אופנים. דבר ראשון, שזה יהיה better, להעלות הדיוק, faster ו-stronger. הם בעצם ימנו דיטקטור שיודע לזהות 9,000 קלאסים. המאמר זכה ב-Best Paper Honorable Mention. מה? האמת שה... כן. אבל הוא מוצא גם הרבה, אז זה גם נחמד. אז באמת כאילו המאמר מראה איך הוא משפר את ה-Mean Average Precision שלו על פסקל מ-63 ל-78. ונראה לי כאן את הצעדים, בעצם הדבר הראשון שהם הוסיפו זה להוסיף Batch Normalization לרשת. Batch Normalization זהו נושא שקצת שנוי במחלוקת ב-Object Detection. גירשיק למשל אומר שהדבר הראשון שהוא עושה זה להסיר את ה-Batch Normalization, והסיבה לזה שלרוב מאמנים בעצם עם Batch Size בגודל אחד, ואז ה-Batch Normalization עובד פחות טוב. הם הוסיפו והם עובדים Batch Size בגודל 16 אם אני לא טועה, ובגלל זה זה עובד להם ושיפר להם כבר השינוי הקטן הזה ב-2%. הנקודה השנייה זה ה-High Resolution Classifier. בעצם את היולו הראשון הם ימנו עם רשת pre-trained
ל-224 וכשהם באו לאמנות לדיטקשן הם שינו את גודל התמונה ל-448. זה בעצם יוצר שהרשת צריכה ללמוד שני שינויים בו זמנית, גם את הגודל של הפיצ'רים שמשתנה וגם את המשימה שהפכה מקלסיפיקיישן לדיטקשן. אז בעצם על ידי זה שהם שברו את התהליך אימון הזה לשלושה שלבים של פריטריין ברזולוציה קטנה, פיינטיון וקלסיפיקיישן ברזולוציה גדולה, ואז לאמן דיטקשן ברזולוציה גדולה, כבר מהשינוי המינורי הזה גם הם הרוויחו עוד 4% בדיוק. השינוי הבא זה להחליף בעצם את ה-bounding box prediction. בגרסה הקודמת הם השתמשו ב-fully connected layer, בעצם מכל הרשת, כל האינפוט שהתמונה יצא, וקטור אחד מאוד גדול של ערכים, שממנו הם חזו את כל המיקומים של כל האובייקטים בתמונה. בעצם הסירו את זה ועברו לשיטה יותר נפוצה של anchors ב-sliding window, וזה אומנם טיפה פגע להם בדיוק, אבל העלה להם את הריקול המקסימלי, ובעצם מאפשר להם את השיפור בביצועים ההמשכי. המשך העבודה שלהם על האנקורס כלל בעצם לבחור את האנקורס מתוך ההתפלגות בעזרת קיימינס, להזיז את העכבר. ועל ידי הגבלה בעצם של האוטפוט של האנקור בוקס, הם שיפרו סך הכל ב-5%. מה אני אומר כשאני מתכוון הגבלה? בפסטר RCNN, הבאונינג בוקס רגרשן הוא בעצם לא חסום. זאת אומרת, הפרמטרים בהתחלה יכולים להיות מאוד רעשים ולקחת את הבאונינג בוקס למקום שהוא מאוד שונה מהאנקור המקורי. הם בעצם חוסמים את השינוי הזה על ידי סיגמואיד וסך הכל מקבלים עוד 5% דיוק. השיפור הבא בעצם מסתכל על fine-grained features, בעצם שימוש בפיצ'רים משכבות נמוכות. יש כאן איזשהו סוג של אלמנט של multi-scale information, במקום לקחת רק את הפיצ'רים מהשכבה האחרונה של הרשת, לוקחים גם משכבה מוקדמת יותר. אז איך מחברים בעצם את האינפורמציה הזאת כשהפיצ'רים האלה הם ברזולוציות שונות? פשוט מאוד, הם הציעו שכבה שנקראת פסטולר, שמה שהיא עושה זה היא לוקחת שכנים של 2 על 2, עושה להם קונקטנציה ומקבלים 26 על 26 מפה של 13 על 13 עם פי הרבה יותר פיצ'רים. הדבר הנוסף שהם הוסיפו זה מולטיסקל טריינינג, בעצם לעשות אוגמנטציה on the fly, לקחת את התמונה, כל 10 בצ'ים לשנות לה את הסקייל, וזה שיפר בעוד 1%. והתוצאה הנוספת של המולטיסקל טריינינג זה בעצם שאפשר להריץ את הדיטקטור באיזה רזולוציה שאנחנו רוצים. אז אם מריצים ברזולוציה גבוהה יותר, אז יכולים למצוא אובייקטים קטנים יותר ולשפר את הדיוק גם בזה. אז האם באמת זה מהיר יותר? אפשר לראות כאן את התוצאות שהם מראים על פסקל, ובאמת נראה שהם סגרו את הפער לשיטות שמשווים את עצמם אליהם, אם זה פסטר RCNN, עם רזנט, עם יולו ו-SSD, אבל גם זה לא בדיוק ה-State of the Art הנוכחי, וזה רואים את זה אפילו יותר טוב על התוצאות שהם מראים על קוקו, שהדיוק שלהם הוא יחסית נמוך, יחסית לשיטות האחרות שהם מראים, והרבה יותר נמוך מה-State of the Art. הביצועים שלהם כאן הם 20 בערך, בזמן שה-State of the Art הוא בסביבות ה-40. אבל מה כן? הדיטקטור הזה עדיין נותן נקודה חדשה בגרף שראינו מקודם, ובעצם נותן עבור הדיוק שלו מהירות יותר מהירה מהאופציות האחרות שיש לנו. אז איך הם בעצם נהיו מהירים יותר? הדבר הראשון שהם עשו זה בהינתן המולטיסקל טריינינג, אפשר להפעיל את הרשת בכל מיני רזולוציות, וככה לקבל טרייד אוף בעצם של דיוק ומהירות. הדבר השני זה להחליף את הרשת המאוד כבדה של VGG16 ברשת שלהם שנקראת דארקנט 19, שכוללת בעיקר קונבולוציות של 3 על 3 ופילטרים של 1 על 1 כדי בעצם לדחוס את האינפורמציה. השלב האחרון הוא לעשות את הרשת סטרונגר, בעצם לאמן אותו ל-9,000 קלאסים, שזה בעצם פותח בעיה בפני עצמה של איך מאמנים רשת ל-9,000 קלאסים כשאין באמת דאטאבייס לדיטקשן של 9,000 קלאסים. אז בעצם משתמשים בדאטאבייס נוסף של קלסיפיקיישן שבו כן יש את הקלאסים האלה, וכשמאמנים תמונות שיש בהם אינפורמציה של דיטקשן ומיקום עושים בקפופ לכל הרשת, כשיש לקלסיפיקציה עושים רק לחלק של הקלסיפיקציה. ועדיין איך מתמודדים עם הקלסיפיקציה של כל כך הרבה קלאסים? גם כאן יש לנו יותר קלאסים מתמונות בבאץ', זאת אומרת שבטוח לא יהיה את כל הקלאסים בכל דוגמה בבאץ', אז הם בעצם עושים את זה על ידי קלסיפיקציה היררכית. בעצם הם לוקחים את WordNet, הגרף מכוון של מילים שמגדיר את ImageNet, מפשטים אותו לעץ היררכי, ואת הקלסיפיקציה עושים על ידי התפלגות מותנה. ואז בעצם גם אם אין את הקלאס הספציפי בבאץ', יש את הקלאסים שמכילים אותו. ובעצם באותה הגדרה אפשר להשתמש גם לדיטקשן. אפשר להתנות את כל ההתפלגות של הקלאסים עבור אנקור מסוים בהתפלגות של ObjectNess. וככה הם מאמנים בעצם את הדיטקטור.
והתוצאות כאן הן באמת די מרשימות מבחינת לפחות הטווח אובייקטים שהם מסוגלים למצוא, מסוגלים להשוות בין זנים מסוימים של כלבים, חיות שונות, שברור שאין בדאטאבייס של דיטקשן הכללי, אם יודעים לזהות לידר ואמריקן, נחמד. המאמר הבא הוא Feature Pyramid Network for Object Detection מבית פייר, פייסבוק, של קמינג ה' ורוס גירשיק והחבר'ה. הם בעצם הסתכלו על איך אנחנו עושים Object Detection במולטיסקייל. השיטה הקלאסית זה לקחת התמונה, לעשות פירמידה של הגדלים שלה, ובעצם על כל גודל להפעיל מודל, אותו מודל. ואז אנחנו בעצם מקבלים עבור כל סקייל דיטקשן לאובייקטים בגודל משתנה. הגישות יותר חדשות, כמו ב-FSLR CNN, בעצם מוציאות את הפיצ'רים מכל התמונה ביחד, ועושים פרדיקציה מהסקייל האחרון לכל הגדלים של האובייקטים שנרצה למצוא. איזושהי פשרה בנושא זה משהו סטייל SSD, שבעצם מוציא פירמידת פיצ'רים, ומכל סקייל בפירמידה מוציא פרדיקשן לאובייקטים. מה שאומר שאם אנחנו רוצים למצוא אובייקטים קטנים, נוכל למצוא אותם בפיצ'רים שמתאימים להם, יותר מאשר הפיצ'רים הגדולים שבסוף. אבל מה הבעיה בזה? הבעיה בזה שאם אנחנו עושים prediction משכבה מוקדמת מדי, אז הפיצ'רים הם בעצם חלשים מדי, אנחנו לא עוברים מספיק שכבות, ה-receptive feed לא מספיק גדול, וזה בעצם פוגע בביצועים של זיהוי של אובייקטים קטנים, יחסית למה שזה יכול להיות. הפתרון שהם מציעים זה בעצם אגרגציה חזרה של האינפורמציה מהסקלים הגבוהים, על ידי הבלוק שאנחנו רואים כאן למטה, שהוא מאוד פשוט ונאיבי, פשוט עושים אפסקיילינג לפיצ'רים, ומחברים את זה עם תוצאה של קונבולוציה מהסקייל המקורי. אז בניסויים שלהם הם מראים שזה כמובן עובד מאוד טוב, ו-FPN משפר בפער די גדול על הבייסליין, גם ב-RPN וגם ב-FastR CNN, וגם באבליישן סטאדי שלהם הם מראים שבעצם זה משפר על אם נעשה את הפירמידה בלי הלטרל קונקשן, נעשה פירמידה בכיוון ההפוך שמשקללת, או להשתמש רק בפיצ'רים מהשכבה הנמוכה. דווקא כאן מעניין לראות שה-FastR CNN יכול להשתמש בפיצ'רים מהשכבה הנמוכה, וזה כמעט לא פוגע לו בדיוק, אבל זה באמת הגיוני בגלל שכבר הסקייל של האובייקט נקבע מראש. אז זה רעיון טוב, ואיך יודעים את זה? כי יש עוד בערך שלושה מאמרים שעושים את אותו דבר שיצאו בערך באותו זמן. זה הראשון, Reverse Connection Objectness Prior Networks for Object Detection, די דומה מבחינת מה שהוא עושה וגם בציור. Accurate Single Stage Detector Using Recurrent to Rolling Convolution, הם טוענים שהם עושים Recurrent, אין כאן שום דבר Recurrent, הם פשוט בעצם עושים את אותו שקלול של אינפורמציה חזרה עם Upscaling, עם דקונבולוציה. אז Object Detection בעצם עשה התקדמות מאוד גדולה באמצעות Deep Learning מאז שנת 2007. ב-2007 השתמשו בשיטות כמו DPM, שיטות קלאסיות שלא היו מסוגלות באמת להיות מספיק מדויקות. ידענו לחזות אובייקטים מאוד קלים, וגם זה מספר מסוים של קלאסים. היום אנחנו מסוגלים לעשות דברים הרבה יותר מרשימים. לא רק למצוא אובייקטים ברמת דיוק מאוד גבוהה, אלא גם ממש להגיד את המסק, סגמנטציה של אותו אובייקט. אז זה בעצם אחד המאמרים שעושים את זה, מסקר CNN, שוב מבית פייר. הם עושים Instance Segmentation על ידי הרחבה של FastR CNN, בצורה מאוד פשוטה. הם יכולים להוסיף עוד ברנץ' בנוסף לקלסיפיקיישן ולבאונדרי בוקס רגרשן, שמה שהוא עושה זה לחזות את המסק. באותה צורה אפשר להוסיף גם פוז אסטימיישן. אם אנחנו כבר מצאנו את הבן אדם, אנחנו יודעים מה השייפ שלו, אפשר למצוא את החלקים השונים, ידיים, רגליים, טורסו, פשוט על ידי להוסיף עוד ברנץ'. מה שמרשים שמגיעים ל-State of the Art Accuracy בשלושת המשימות האלה בו זמנית, בשיטה שהיא מאוד פשוטה ועדיין יחסית מהירה על GPU. אז איך הם עושים את המסק? פשוט מאוד, בהינתן אנקור, הם צריכים להתאים לו מסכה של 28x28. ניתן לראות שהם בעצם מתאימים את המסכה לאובייקט הכי משמעותי בתוך האנקור, עם החפיפה הכי טובה. לדוגמה, עם הילד, כשהוא כאן נמצא על המיטה, אז אם האנקור מתייחס למיטה, אז הילד לא מופיע בתור חלק מהאובייקט, אבל אם אנחנו מסמנים את הילד, אז הוא האובייקט. אתם יכולים לשים לב גם שהמסכה היא לא תלויה בעצם באיזה קלאס, הם בודקים בעצם את האופציות של זה בהמשך. בנוסף, מי ששאל את עצמו או לא שאל את עצמו איך הופכים מסכה של 28x28 לבעצם סגמנטציה מדויקת של האובייקט, אז זה מה שהם מציעים. בעצם משתמשים ב-soft prediction שיוצא מהסופט מקס על המסכה,
עושים לו ריסמפלינג לגודל המקורי, ואז עם טרשולד אפשר לקבל מסכה שכוללת את הקרבים הנכונים. והתוצאות הן גם כאן די מרשימות. אפשר לראות כאן דוגמה מאוד מעניינת של בן אדם שמחזיק גלשן, וגם כשהגלשן מסתיר אותו וגם כשהוא מסתיר את הגלשן, הרשת עדיין מסוגלת להבין בצורה מאוד טובה למי שייך הפיקסל הזה. אוקיי, אז השיפור הראשון שהם עשו בנוסף לשיטה פשוטה כדי להגיע לזה, זה להחליף את ה-ROI pooling. ROI pooling בפסטר RCNN, מה שהוא עושה הוא בעצם דוגם את הפיצ'ר פירמיד עבור כל אנקור, אבל הוא עושה את זה בצורה מאוד לא טובה. הוא עושה קוונטיזציה של המיקום, דבר ראשון, והוא עושה קוונטיזציה של הערכים. וזה אומנם מספיק טוב לאובג'קט דיטקשן, אבל למשימות שהן רגישות כמו מסק של אינסטנט סגמנטיישן זה פחות טוב. אז הם מציעים את ROI line, שמה שהוא עושה הוא פשוט עושה אינטרפולציה בילינארית עבור 4 נקודות של כל תא, וזה דואג שחלונות שהם קצת שונים אחד מהשני לא יעברו קוונטיזציה לאותו חלון. וניתן לראות באמת שהסגמנטציה משתפרת משמעותית בין ה-ROI pooling עם 27 בערך ל-ROI line שנותן 30, רק מהשינוי הקטן הזה. הם השוו את עצמם בשתי משימות של סגמנטיישן ודיטקשן לכל מיני שיטות, וניתן לראות שבאמת בשיטה מאוד פשוטה, בלי hard negative mining, בלי לעשות איזשהו CRF אחרי זה, עושים סגמנטציה שהיא מאוד מוצלחת. הם מראים כאן שלוש רשתות, רשת רזנט פשוטה, רשת רזנט עם פיצ'ר פירמיד נטוורק, ורשת רזנקס שנדבר עליה קצת בהמשך, גם עם פיצ'ר פירמיד נטוורקס. ובפסטר RCNN אנחנו רואים שבאמת כבר ה-ROI line משפר מעל הרשת הקודמת, והוספה של האינפורמציה של המאסק והחלפת הרשת משפרת עוד עד למשהו שמאוד קרוב ל-State of the Art. אז הם הסתכלו על כל מיני גרסאות של המודל הזה, בין זה את הרשתות, רזנט, רזנקס ו-FPN שקצת דיברנו עליהם. המאסק רפרזנטיישן, הם הסתכלו האם לעשות איזה fully connected, בעצם לחזות את כל הפיקסלים בעצם על ידי MLP או בצורה קונבולוציונית, ורואים בבירור ששימור המידע על ידי הקונבולוציה מועיל כאן מאוד. הדבר הבא, בעצם האם להשתמש במסכה תלויה לכל קלאס של אובייקט, בעצם האם קלאס אחד תלוי בקלאסים האחרים כשחושבים את המסכה, או שכל אחד בנפרד, האם לעשות סופטמקס או סיגמואיד. וכאן הסיגמואיד גם משפר בפער די גדול. את זה אפשר להניח שזה הודות לזה שהקלסיפיקציה גם ככה כבר נעשית בשלב של בברנץ' אחר, אז אין שום סיבה לעשות את זה שוב, ואפשר להתרכז בסגמנטציה עבור הקלאס הנכון רק. והיופי הוא בעצם שבנוסף לזה אפשר גם שהאוטפוט של המסכה יהיה אחיד לכל הקלאסים ולא מסכה נפרדת לכל קלאס. הדבר הבא שהם הסתכלו עליו זה המולטי-טסק לרנינג, בעצם מה ההשפעה של ללמוד יותר מטסק אחד. אז ללמוד אובג'קט דיטקשן רגיל מביא אותנו ל-52, אבל אם נוסיף את האינפורמציה של המסכה, כבר זה באותה משימה משפר אותנו בעוד אחוז, בלי לשנות המבנה של הרשת או משהו כזה. מצד שני, אם אנחנו רוצים לעשות key point estimation, אז אנחנו רוצים, אז זה באמת פוגע בדיטקשן וסגמנטיישן, אבל המידע של הדיטקשן והסגמנטיישן עוזר מאוד ל-key points. גם מגיוני למה. וזו הצורה שבה הם עושים את ה-pose estimation, הם פשוט מוסיפים עוד branch עם one hot mask לסגמנטיישן, חוזים K מסכות כאלה עבור K חלקים, כשאומנם הם באמת הגיעו ל-state of the art, אבל המטרה העיקרית שלהם הייתה בעיקר להראות את הכלליות של השיטה. אם יש לכם כל משימה אחרת שאתם רוצים שתרוץ תחת הדבר הזה, פשוט מוסיפים אותו בתור עוד branch, מאמנים את הכל ביחד, ובעצם מקבלים יכולות מאוד מרשימות בשיטות מאוד פשוטות. המאמר הבא מתעסק ב-non-maximum suppression, בעצם החלק היחידי שהוא לא נכלל באימון. היום אנחנו מאמנים רשתות end-to-end, אבל עדיין ה-NMS לא נכלל בזה. מה שיוצא בעצם שה-training loss שלנו וה-loss האמיתי, ה-mean average precision, הם שונים. אנחנו בעצם מאמנים על משהו שהוא קרוב בערך לדבר האמיתי, ולכן אנחנו כנראה לא אופטימליים, ומנסים לפתור את זה על ידי גם להכניס את ה-NMS ל-end-to-end training, וגם מציעים loss חדש. אז מה בעצם הם עושים? אחרי הדיטקשן הראשוני
הם מפעילים threshold שנותן להם כמות מסוימת של חלונות, ועכשיו הם מוציאים פיצ'רים לכל זוג חלונות. יש לנו את ה-fully connected, התוצאה של ה-fully connected של החלון ספציפי, משלבים אותו עם הפיצ'רים של שאר החלונות, פלוס איזשהו מידע על המיקום של החלונות ביניהם, בעזרת כמה שכבות fully convolutional מאבדים את הנתונים, עד כדי שמקבלים בעצם פיצ'ר חדש עבור החלון שלנו. אז בעצם מה שהם עושים, הם מכניסים את המידע של כל השכנים, הפיצ'רים שלהם, הקונפידנס שלהם והכל, בעצם משקללים את זה בתוך הריבוע, וזה מאפשר להם, בהינתן הלוס החדש, לעשות את הספרשן תוך כדי הרשת. אז מה זה הלוס החדש הזה? כשאנחנו עושים average precision, הדיטקשן הראשון שנמצא, הוא באמת יהיה החיובי. כל דיטקשן הבא שנמצא, גם אם החפיפה שלו תהיה טובה, הוא ייחשב בתור false. אז בעצם זה שאנחנו מאמנים על כל הדוגמאות שגדולות מ-50% חפיפה, זה בעצם קצת הטעיה של הדיטקטור בטריינינג. אז הם בעצם לוקחים לוס שעושה בדיוק את מה שעושים במין average precision. רק הדיטקטור, רק הפרופוזל הראשון עם החפיפה הטובה, הוא נחשב חיובי, וכל השאר הם שליליים. וככה הם בעצם מכריחים את הרשת להוציא רק חלון אחד לכל אובייקט. ניתן לראות כאן בהשוואה שהם משווים את עצמם לגריד NMS, שגריד NMS הוא בעצם נותן לנו סוג של יוריסטיקה על טרייד-אוף בין הפרסיז'ן לריקול. אם הטרשולד בעצם של גריד NMS הוא נמוך, אז הפרסיז'ן יהיה טוב, אבל הריקול יהיה לא משהו, ולהפך. אבל רשת שבעצם לומדת להוציא את ההחלטה הכי טובה עבור כל מקרה, נותנת לנו ביצועים שיותר טובים מכל הגרידי NMS לכל בחירה. אוקיי, זה השלב שבו אני מרמה ומציג לכם מאמר שלא היה ב-CVPR, אבל הפוסטר שלו היה ב-CVPR, אז בואו נגיד שזה בסדר. Focal loss for dense object detection של FAIR, בעצם הסתכלו על למה single stage detectors לא מדויקים כמו two stage detectors. מה שאנחנו מקבלים ב-two stage detectors, שהשלב השני מקבל חלונות קשים יחסית, ולכן הוא מסוגל אחרי זה לתת תוצאות מדויקות יותר. דרך אחת לפתור את זה לעשות online hard negative mining, אבל הם מראים שגם השיטה שלהם יותר טובה מזה. מה שהם עושים, הם בעצם משנים את הקרוס אנטרופי לוס, כדי שייתן משקל נמוך לדוגמאות שאנחנו כבר מסווגים טוב, ובעזרת משחק עם הפרמטרים של למדה שאפשר לראות כאן, אפשר בעצם למצוא את הטרייד-אוף הכי טוב. מבחינת הדיוק, הרטינה נט שלהם שיושב על רזנט 101 עם FPN נותן דיוק שדי קרוב למסק RCNN שראינו מקודם, הרבה יותר טוב מכל השיטות הסינגל סטייג' ואפילו מחלק מהשיטות ה-two stage detectors. המאמר הבא בעצם מנסה להאיץ object detection. כשאנחנו עושים object detection ומחפשים אובייקטים מאוד קטנים, אנחנו צריכים לסרוק את התמונה בסקייל מאוד גדול. הבעיה בזה זה שהעלות של הסקייל הגדול לפעמים היא גדולה מהעלות של כל שאר הסקיילים בתמונה, ואם יש לנו מצב שאנחנו סורקים תמונה ובעצם לא מצאנו אובייקטים קטנים, אז זה בעצם בזבוז של הזמן ריצה הזה. מה שהם מציעים כדי לפתור את זה, זה לקחת רשת ראשונה קטנה שתיתן prediction לסקייל היסטוגרם, ובהינתן זה אפשר למצוא את הסקיילים שבהם נמצאים הפנים ולהפעיל רק על הסקיילים האלה את הדיטקשן שלנו. הם מצליחים בשיטה הזאת גם לקבל תוצאות שהן מאוד מאוד מדויקות, זה גם מקטין את מרחב החיפוש שזה עוזר, וגם מאוד מאוד מהירות, כי הם ברוב המקרים ידלגו על הפנים המאוד מאוד קטנות. אוקיי, אז נושא שהיה מאוד פופולרי בכנס זה pose estimation. דעתי זה אחת הדוגמאות המעניינות לאיך דיפ לרנינג מצליח באמת לפתוח תחומים חדשים שעד היום הדיוק בהם לא היה טוב, היינו צריכים בשביל לעשות pose estimation תמונת עומק, וגם אז זה לא תמיד עבד. וגם את זה כבר לוקחים לשלב הבא ועושים תמונת עומק של מולטי פרסן, כמה אנשים, לא מוגבל. הבעיה בזה היא שהיות אנחנו לא יודעים כמה אנשים, אנחנו לא יודעים בעצם איפה להפעיל, כמה להפעיל, הזמן חישוב עולה ככל שיש יותר אנשים בדרך כלל, וכמה שיותר אנשים, יש לנו יותר הסתרות, יותר אינטראקציות ביניהם, יותר מקשה על בעצם האסטימציה. אז הדרך שבה הם מציעים לפתור את הבעיה, זה על ידי למצוא את החלקים של הגוף, כתפיים, ידיים והלאה, וגם למצוא אינפורמציה שתעזור להם לקשר ביניהם אחרי זה. בואו נראה דמו נחמד של זה.
אז באמת מאוד מרשים שמצליחים בריל טיים לעשות עיבוד לדבר הזה פריים פריים, בלי להשתמש באינפורמציה מפריים קודם, למצוא פוזים שהם מאוד קשים, של המון אנשים בו זמנית. יפה. וזה איך שהם עושים את זה. אז אנחנו בינתן תמונת אינפוט, מוצאים את הפארט קונפידנס מפס, בעצם מפה של הסתברות עבור כל חלק, כשכל חלק יכול להופיע בעצם כמה פעמים, ומוצאים את הפארט אפיניטי פילד. בעצם אם החלקים הם קודקודים בגרף, אז הצלעות שמחברות אותם זה הפארט אפיניטי פילד שאנחנו רוצים למצוא. אנחנו בעצם מאמנים את הרשת לייצר וקטור מכוון שיקח אותנו מנקודה של חלק אחד לנקודה השנייה, ועל ידי זה נוכל בעצם לפתור את האמביגיויטי של בעצם שיש לנו הרבה חלקים, ולעשות פרסינג לכל האובייקטים בתמונה. אז איך הם עושים את זה? יש להם שני ברנצ'ים. ברנצ' אחד לפוז של למיקום של החלק, והברנצ' השני לאפיניטי פילד. החישוב גם הוא מולטי סטייג' בעצם, זה הם בונים על העבודה קודמת שלהם שנקראת קונבולושנל פוז משין. בעצם השלב הראשון מקבל את התמונה בתור אינפוט, מוציא איזשהו שיערוך גס וכנראה גם לא לגמרי נכון של הערכים. השלב השני כבר מקבל את השיערוך הקודם ואת התמונה מחדש, ומסוגל בעצם לתקן טעויות שנעשו בשלב הקודם. אחרי שישה שלבים כאלה אפשר לראות שהם מורידים הרבה מהבעיות שהיו להם. אז איך בעצם עושים פרסינג לבני אדם? בסופו של דבר אנחנו מקבלים גרף מקושר של כל החלקים מאותו סוג, צריך למצוא בעצם את השיוך ביניהם, ואפשר לפשט את זה על פי האינפורמציה שיש לנו על גוף האדם ולא לחבר את כולם לכולם, אבל עדיין מדובר בהמון קשרים שצריך לפתור, במיוחד אם יש הרבה אנשים בתמונה. והיופי זה שבזכות הגישה שלהם של הפארט אפיניטי פילדס אפשר לפתור את זה בצורה גרידית, להתחיל נגיד מהראש, למצוא את החלק הבא וככה להתקדם הלאה. ובגלל הדיוק הגבוה של בעצם שהפארט אפיניטי נותן להם, אז הם עושים את זה בצורה גרידית ומציעים דיוק מאוד גבוה. העבודה הבאה היא מנסה לעשות אותו דבר של גוגל. מה שהיא עושה, היא עושה מאוד דומה למאסק RCNN, לוקחת את פסר RCNN ומוסיפה לו עוד ברנץ', ואפשר לראות שגם אצלהם זה באמת עובד לא רע. מה שכן, זה מאוד איטי, אם יש המון אנשים בסצנה, אז הזמן חישוב הוא ליניארי בכמות האובייקטים. הם גם הבינו את זה, וכבר יש להם גרסה חדשה יותר, שאני מניח שהם יוציאו למאמר מתישהו בקרוב, שהם הראו דמו שלו בכנס שהם מאוד מרשים. השיטה הבאה מתמודדת עם אותה בעיה, וגם משתמשת בפסטר RCNN בתור בסיס לאלגוריתם שלה, אבל הם לוקחים גישה מאוד מעניינת של להחליף את האנקורים, במקום פשוט אנקור באספקט ריישו והגודל של האובייקט, אלא אנקור עבור פוז מסוים. הם עושים קלאסטרינג לכל מרחב הפוזים של האנשים בטריינינג סט שלהם, ובעצם על פי זה הם קובעים האם האנקור שייך לגראונד טרוף ספציפי, ואחרי השלב הראשון של הפרופוזל, הקלסיפיקיישן גם עושה תיקון ללנדמרקס, גם עושה קלסיפיקציה לאיזה פוז זה שייך, וזה בעצם נותן תוצאה שהיא מאוד מדויקת. כשהבונוס הנוסף הוא מזה, כיוון שעשינו קלסטרינג לצורות האלה, כשהיה לנו את האינפורמציה תלת ממד שלהם, אז אנחנו ישר יודעים את הפוז התלת ממדי של האובייקטים. ואם כבר פוז תלת ממדי של אובייקטים, אז המאמר הזה מציין שתי גישות שהם חושבים שפחות טובות כדי לפתור את זה. הראשון זה פשוט רגרסיה. יש לנו רגרסיה לכל חלק ל-XYZ, אבל רגרסיה היא קצת רגישה וקשה לאמן אותה. לא בטוח שזה יוצא מדויק באותה מידה. מצד שני, לאמן 2D pose map ולעשות לו refinement ל-3D, יש לזה גם בעיות משלהם, שבעצם אנחנו מאבדים את האינפורמציה שאנחנו צריכים, אבל עדיין מנסים להוציא מזה. הם מציעים בעצם לחזות ישר את ה-3D pose map על ידי volumetric output כזה. המאמר הבא מסתכל על אותה בעיה ומנסה לעזור לה על ידי אינפורמציה טמפורלית. אם אמרנו שהמאמר הראשון בעצם לא השתמש בכלל באינפורמציה בין פריימים ועדיין היה יחסית יציב ומדויק, הם מוסיפים לגרף שהם מנסים לפתור את הקשר בין אותו חלק בין פריימים שונים, וזה מאפשר להם להעלות את הדיוק. אוקיי, אז ניקח קצת הפסקה. אז הבטחתי רשתות מסירות, והנה המאמר זוכה פרס המאמר הטוב ביותר של הכנס, אחד מהשניים, Densely Connected Convolutional Networks. הם בעצם מרחיבים את רזנט,
בהסתכלות על רזנט בעצם ניתן לראות שרזנט נתנה אפשרות בעצם לאמן רשתות שהן הרבה יותר עמוקות והרבה יותר מדויקות, זה על ידי חיבורים שבעצם נתנו לגרדיאנט בעצם לזרום בצורה יותר טובה ברשת, להגיע לשכבות הנמוכות יותר וככה הן יכולות בעצם ללמוד טוב יותר. מה שהם עושים, הם לוקחים את הרעיון הזה קדימה על ידי זה שהם עושים חיבור בין כל השכבות של אותו בלוק, בניגוד לשכל רשת רק מקבלת את האינפורמציה שכל שכבה מקבלת את השכבה הקודמת לה, ומה שהם עושים, הם עושים את החיבור הזה על ידי קונקטנציה, בניגוד לסכימה. אז מה זה residual connections? בעצם בהינתן הקלט הקודם x מהשכבה הקודמת, אנחנו מפעילים עליו איזושהי פונקציה חדשה ומוציפים לו את הערך. למה זה residual? בעצם הפונקציה הזאת לומדת לנו את ה-residual, את התוספת לערך המקורי של הפיצ'רים. וככה בעצם החישוב מתקדם לאורך הרשת. מה שהם מציעים זה לא להשתמש רק בשכבה האחרונה, אלא בעצם בכל השכבות, בכל הפיצ'רים מכל השכבות, ועליהם להפעיל את זה. הבעיה בזה בעצם שאם אנחנו עושים איזשהו downscale לתמונה, משנים את הרזולוציה כמו שיש בין בלוקים, אז אי אפשר בעצם לחבר את הפיצ'רים מהשכבות הקודמות. מה שהם עושים כדי לפתור את זה, הם מוסיפים transition layers של convolution ופולינג, שהם בעצם אחראים להקטין את הסקייל של התמונה של הפיצ'רים ולהעביר אותם לשלב הבא. אז קצת ויזואליזציה על מה זה בעצם אומר. אם זה החיבור הרגיל שלנו, feed forward, כל שכבה מקבלת רק את האינפורמציה של השכבה לפניה, אז הרזנט בעצם הוסיפו את ה-residual connection עם skip connections שבעצם יסכמו את ה-activations. הם הופכים את זה להרבה יותר מסובך על ידי קונקטנציה. אוקיי, אז בנוסף לזה, משהו מאוד חשוב ברזנט זה ה-growth rate שלה. היות ואנחנו עושים קונקטנציה לשכבות מכל, לאוטפוט מכל שכבה, אם כל שכבה תייצר לנו הרבה אוטפוטים, אז המספר הפיצ'רים יכול לגדול מאוד מאוד מהר, והם חייבים בעצם להגביל את עצמם ולבחור K, growth rate כזה, מאוד קטן. מה שהם מראים זה שמספיק 12 פיצ'רים שכל שכבה מייצרת חדשים, בשביל להגיע ל-state of the art result. ועדיין גם אם K כזה מאוד קטן, אז המספר הפיצ'רים יכול להיות מאוד מאוד גדול, את זה הם פותרים על ידי זה שהם מוסיפים קונבולוציה של 1 על 1 לפני כל קונבולוציה של 3 כדי להוריד את מספר הפיצ'רים ממה שלא יהיה ל-4K ועל ידי זה לייעל את החישוב. בנוסף הם עושים דחיסה על האינפורמציה בשכבות transition layers שדיברנו עליהם ומקטינים שם את מספר הפיצ'רים מ-M ל-M חלקי 2. בעצם יוצרים רשת שהיא עדיין מאוד קומפקטית עם המון חיבוריות מאוד מסובכת, אבל מבחינת הפיצ'רים הם יעילים ומראים מבחינת הדיוק state of the art על גם CIFAR עם ובלי אוגמנטציה, CIFAR 100 ו-SVHN של מספרי רחוב מאותו. ומה שעוד מעניין שניתן לראות, בניגוד לרזנט, שאם אנחנו נאמן אותו בלי אוגמנטציה, אנחנו רואים בעצם פגיעה מאוד קשה בביצועים, אם אנחנו מאמנים רשת שלהם בלי אוגמנטציה, אז הביצועים יורדים אמנם, אבל לא באותה מידה. מה שאומר שהרשת יכולה ללמוד יותר טוב עם פחות דאטה, וזה גם מאוד חשוב. אז כמה מהיתרונות בעצם של הרשת, באמת הגרדיאנט עכשיו זורם בצורה אפילו עוד יותר טובה כנראה, אם אפשר קצת לנופף בידיים. בעצם על ידי הקונקטניישן אנחנו ממש מעבירים את הפיצ'רים. בעצם הפיצ'רים הם מאוד מגוונים, כי בניגוד לרזנט שאנחנו עובדים רק עם פיצ'רים מאוד, שעוברים הרבה שכבות קונבולוציה ולכן הם high-level features, ברשת הזאת הם עובדים גם עם ה-low complexity וגם עם ה-high complexity features, כי הם עוברים לאורך כל הדרך. אפשר לראות פה באמת בגרף שבטרייד-אוף של פרמטרים ומספר פעולות הם הרבה יותר טובים מהרזנט עבור כל הטווח הזה. אוקיי, העבודה הבאה בנושא היא ה-multi-scale dense-net בעצם, של אותם יוצרים שאמרו טוב, עד עכשיו התפרענו סך הכל ולקחנו את רזנט והוספנו לה עוד חיבורים, בואו נוסיף עוד הרבה יותר חיבורים, והם בעצם יוצרים פה רשת שיש בה כמה סקיילים. אם נסתכל על השלב הזה, זה בעצם הדנסנט הרגיל בערך, כאשר הם מוסיפים עוד סקייל על ידי קונבולוציה עם סטרייד, ומחברים את האינפורמציה בין כל הסקיילים השונים, שוב על ידי קונקטנציה. אז אנחנו מקבלים פה בעצם מבנה של רשת שהוא אפילו עוד יותר מורכב, אוטומטית לומד פיצ'רים בכמה סקיילים בנוסף לסיבוריות שדיברנו עליה מקודם. אבל הבונוס האמיתי של הרשת הזאת זה בעצם האופציה שלנו לעשות מזה קסקדה.
אפשר לראות כאן את הדבר הירוק הזה, שזה בעצם כל אחד מהם הוא קלאסיפייר. אנחנו לומדים בעצם כמה קלאסיפיירים, כשכל אחד מהם יש לו סיבוכיות אחרת שצריך לחשב אותה, ובגלל זה גם ביצועים אחרים, אבל ניתן בעצם להפעיל לפי הצורך קלאסיפייר יותר איכותי ויותר איטי, או יותר מהיר, אבל פחות מדויק, או כמו שמפעילים, להפעיל בקסקדה. וניתן לראות באמת שהדוגמאות שיוצאות בשלבים הראשונים הן באמת קלות יותר. אם אני רוצה למצוא יין אדום, אז אם יש לי תמונה יפה של היין, הגיוני שהרשת תדע לזהות את זה בקלות. אבל אם היין מוסתר או כמעט ולא רואים אותו, צריכים בעצם הרבה יותר חישובים כדי להיות מסוגלים לאבד את התמונה הזאת. אז ממשיכים ברשתות שראו את דנסנט והחליטו להוסיף להם עוד קישוריות. הם בעצם משווים את רזנט לדנסנט, כאשר שמים לב שרזנט בעצם נותן לך איזשהו פיצ'ר ריוז. אנחנו בעצם לוקחים את הפיצ'ר שלנו וכל פעם משפרים אותו, סוכמים אליו עוד ועוד רזידואל פונקשן ומקבלים בעצם פיצ'רים יותר חזקים, אבל הדנסנט הוא בעצם מוסיף לנו כל פעם פיצ'רים חדשים, שהם שונים מהפיצ'רים הקודמים. אז למה שלא נהנה בעצם משניהם? וזה מה שהם עושים. בעצם לוקחים את הרזידואל נטוורק שנמצא כאן, ואת הדנס נטוורק שנמצא כאן, ויוצרים מין רשת עם שני סטרימים, דואל פאף נטוורק. בעצם בכל בלוק אנחנו גם מעדכנים את הנתיב הדנס וגם מעדכנים את הרזידואל, כשהארכיטקטורה הסופית שלהם נראית ככה, ובעצם מעדכנת וקטור פיצ'רים אחיד, כשחלקו גדל עם הזמן וחלקו רק נצבר עם הפלוס. ומבחינת דיוק מדובר כאן באמת, מעלים את הדיוק, משווים את עצמם לדנסנט שראינו, לרזנט ולרזנקסט, והדיוק כאן באמת עולה, אפילו עם אותו כמות בערך של מספר פרמטרים, ואפילו פחות פעולות. נחמד. והתוצאות האלה הן גם באמת ממשיכות גם ב-Object Detection ו-Segmentation. שימוש ברשת כזאת משפר את הדיטקשן ב-Faster RCNN, אם אני לא טועה, כשאנחנו בעצם משתמשים ברשת הזאת במקום ברשת רזנט. המאמר הבא מתעסק בפילטר גרופס. פילטר גרופס זה בעצם במקום שקונבולוציה תסתכל על כל הפיצ'רים מהשכבה שקדמו לה, מחלקים אותם לקבוצות. ולדוגמה, חצי מהפיצ'רים יגיעו רק לחצי מהפילטרים, והחצי השני יגיע לחצי השני של הפילטרים. הם מציעים לעשות את זה בעצם בצורה היררכית, להתחיל ממספר קבוצות מאוד גדול ולאט לאט להוריד אותו, על ידי זה מגיעים לתוצאה שבעצם מקטינה להם את גודל המודל, את הזמן ריצה, אבל לא פוגעת בדיוק, אולי אפילו יכולה להעלות אותו בגלל שאנחנו מורידים את מספר הפרמטרים ולכן הלמידה יותר טובה. בניתוח שלהם הם קצת לא ישבו לנון-היררכיקל, זאת אומרת לעשות את הכל בעצם פילטר גרופס, אבל התוצאות שלהם עדיין די נחמדות. הם לקחו רזנט 50, ובכל קבוצת בלוקים בעצם לקחו מספר שונה של קבוצות קונבולוציה. התוצאה מזה בעצם שככל שאנחנו מגדילים את מספר הקבוצות, כמובן שמספר הפעולות יורד, מספר הפרמטרים יורד, אבל הדיוק נשמר פלוס מינוס אותו דבר. בנוסף, הרוט 4 זה אפילו מדייק קצת יותר. זה על... רגע, נאבדנו בזה. כן. סבבה. שאלות עד כה? מצוין. אז המאמר הבא הוא אקספשן מגוגל. הם באמת מסתכלים על רשתות אינספשן, איזשהו ניתוח כדי להבין בעצם למה הן עובדות ואיך. אז אם נתחיל כאן מרשת אינספשן, בעצם מי שלא מכיר, יש לנו כאן אינפוט שעובר חישובים בכמה נתיבים שונים, ובסוף עושים אגרגציה לכל החישובים האלה לוקטור פיצ'רים אחד. המחשבה היא שבעצם כל נתיב מכיל בתוכו תהליך חישובי שוני, ולכן ייתן פיצ'רים אחרים. הפיצ'רים השונים ביחד ייתנו בעצם דיוק יותר גבוה בקלסיפיקציה. אז בעצם גרסה פשוטה יותר זה לעשות את כל המסלולים זהים. פשוט קונבולוציה של 1-1 ואז 3-3. אנחנו מניחים שהם עדיין ילמדו דברים טובים, שכל אחד מהם ייאלץ ללמוד פיצ'רים אחרים. אבל את זה בעצם אפשר להסתכל בייצוג דומה, כאילו היינו עושים 1-1,
מקבלים וקטור פיצ'רים, ואז עושים קונבולוציות של 3 על 3 עם גרופס, כמו שדיברנו קודם בעצם. כל חלק מהפילטרים האלה בעצם מסתכל רק על חלק מהפיצ'רים, כשנקודת הקצה של זה היא בעצם שכל 3 על 3 מסתכל רק על מפת פיצ'רים אחת, וזה בעצם depth-wise separable convolution. מזה עולה שה-inception בעצם זה איזושהי נקודת אמצע בטווח בין ה-separable convolutions, שבהם כל קונבולוציה מסתכלת על מפת פיצ'רים אחת, לבין קונבולוציה רגילה שמסתכלת על כל הפיצ'רים. ובניסויים שלהם באמת מראים שגישה כזאת משפרת על מעל המודל הקודם שלהם של Inception V3 על ImageNet בקצת, אבל על דאטאבייס שהוא הרבה יותר גדול וקשה עם 350 מיליון תמונות ו-17,000 קלאסים, השיפור הוא הרבה יותר גדול. אוקיי, עוד מאותו דבר, ResNet מבית פייסבוק זכה מקום שני ב-ImageNet 2016. הם לקחו את ResNet ו-Inception, חיברו אותם ביחד וקיבלו ResNext. אז הרעיון הוא באמת די פשוט, התחלנו מ-ResNet, הכפלנו את כמות החיבורים, העלינו את החישוביות, העלינו הכל, העלינו דיוק, כולם מרוצים, פתרנו את הבעיה. וזה נותן להם באמת דיוק יותר טוב, ופחות פרמטרים, פחות פלופים, כולם מרוצים. אבל הם גם התחילו להסתכל על פילטר גרופס בעצם, וגילו שמה שהם עושים זה שקול לחלוטין לפילטר גרופס. אם ניקח בעצם את ה-32 מסלולים האלה, נעשה להם פה את הקונקטנציה ונעשה את הפילטר הזה, זה בעצם כמו להפעיל בסופו של דבר פה אחד על אחד, כאן להפעיל את ה-3 על 3 עם פילטר גרופס, 32 גרופס, אחד עבור כל פף, וזהו, קיבלנו רשת פשוטה בלי כל ה-inception. אני גם מדברים על פיצ'ר גרופס, בעצם מי ששם לב, פיצ'ר גרופס מחלק את הפיצ'רים לנגיד שתי קבוצות, כמו שעשו באלכסנט, שיש לנו שני מסלולים שלא מתחברים בכלל עד הסוף, שרק בסוף מחברים את הפיצ'רים ביניהם. וזה באמת יכול להפריע ללמידה. מה שהם מציעים זה לעשות שפל, להוסיף שכבות שבהם לוקחים את הצ'אנלים ומערבבים אותם, ועל ידי זה אפשר להעביר את האינפורמציה בין הקבוצות השונות. אז כאילו הרציונל של פילטר גרופס בעיקר, שזה מוריד לך את מספר הפרמטרים ואת החישוביות. זה נקודת הפתיחה. הבונוס מזה שבגלל שאתה מוריד את מספר הפרמטרים, סביר להניח שהדיוק שלך יעלה, כי יש לך פחות סיכוי לעשות אוברפיטינג. אז אתה מרוויח תיאורטית משני הכיוונים, אבל זה מסוג הדברים שאתה עושה ניסוי ורואה אם זה עוזר לך או לא, על הדאטה שלך. אני חושב שהנפנוף ידיים שלי טוב כמו הנפנוף ידיים שלך. רגע, לא דיברנו על זה. אז פידבק נטוורק, הם עושים משהו מאוד דומה למה שראינו בפוז מקודם, באפיניטי פילד, בעצם חישוב איטרטיבי. אנחנו בעצם עושים מין רשת שאפשר להסתכל עליה בתור RNN, שמפעילים אותה כמה פעמים והיא מקבלת את האוטפוט שלה עבור החישוב הבא, וזה נותן לנו לעשות בעצם איזשהו refinement לפרדיקשן שלנו, על ידי בעצם שימוש עוד פעם ועוד פעם באינפורמציה. את זה אפשר להסתכל על זה כאילו זה פרוס בעצם לנטי פרקי זמן, לאמן את זה פשוט בתור דאג מכוון, אפשר לעשות פיצ'ר שרינג בין השלבים או לא, אבל בסופו של דבר מקבלים רשת שמשפר את הדיוק שלה מאיטרציה לאיטרציה. אז המאמר הבא נקרא Dilated Residual Networks, הוא בעצם מסתכל על הנזק שרשתות קלסיפיקציה עושות לסגמנטציה. מה שנהוג היום בקלסיפיקציה זה להקטין את גודל המפות הפיצ'רים, עד שמגיעים למצב שיש וקטור פיצ'רים אחד, לרוב עושים את זה איזשהו average pooling בסוף, ובזמן שזה עובד די טוב לקלסיפיקציה, למשימות אחרות כמו שדורשות לוקליזציה, סגמנטציה, דברים כאלה, זה קצת בעייתי. אנחנו בעצם רוצחים את כל האינפורמציה המרחבית שלנו. אז מה הפתרון לזה? אפשר פשוט להעיף את הפולינג לייר, להישאר עם אותם פיצ'רים לאורך כל הדרך, וזהו. אבל הבעיה בזה שאם אנחנו מסירים את הפולינג לייר, אנחנו בעצם פוגעים ברספטיב פילד בעצם. כל נוירון יסתכל רק על סביבה קטנה יותר, ולכן יהיה חלש יותר. אז אנחנו לא רוצים לעשות את זה ואת זה. אז מה אפשר לעשות כדי להקטין בעצם את ה... לא להקטין את המפת פיצ'רים, אבל לא להקטין גם את הרספטיב פילד? Dilated convolution זה הפתרון שלנו. Dilated convolution הוא בעצם sparse filter
שהוא מלא באפסים, בעצם יש לנו, אם היה לנו קונבולציה רגילה 3 על 3, ה-2 dilated שלה בעצם יקלול את אותם 3 על 3, כשמפרידים ביניהם פיקסלים, שאלה בעצם לא משפיעים על החישוב, הם אפסים בפילטר. היתרון בזה, שאנחנו בעצם לא מדלגים על דאטה, אנחנו לא רצים עם סטרייד, אנחנו לא מקטינים את מפת הפיצ'רים שלנו, אבל אנחנו עדיין מגדילים את הרספטיב פילד כאילו שהיינו עושים את זה. אז איך הופכים רזנט רגילה לדיילייטד רזנט? בעצם מורידים את הפולינג כמו שתכננו מראש, ומחליפים את הפולינג בדיילייטד קונבולושנס כדי לפצות על זה. בפעם הראשונה שמורידים נחליף את הדיילשן מ-1 ל-2, ואז פעם שנייה שנוריד נחליף אותו ל-4. אז בעצם הרספטיב פילד הוא זה, אם ניקח את הרשת שהיא pre-trained resnet ונפעיל אותה בצורה הזאת, בעצם נקבל output של 28 על 28 במקום 7 על 7, רק שכל ה-7 על 7 המקוריים שהיו שם עדיין ימצאו באוטפוט בצורה מדויקת. אז בעצם רק הוספנו אינפורמציה והגדלנו את האינפורמציה המרחבית. הם מציעים עוד שני שיפורים על ה-DRNA הבסיסי שלהם. הרשת הראשונה מחליפה פה את ה-convolution וה-pooling שעושים stride 2 ישר על ההתחלה, ומחליפים את זה עם עוד כמה residual blocks. ובסוף התהליך הם שמים עוד בלוקים שה-dilation שלהם הולך ודועך, מה שאומר שאנחנו מתקנים בעצם את השגיאות של הדיליישן. בעצם הדיליישן יוצר לנו, אמרנו, גריד של אוטפוטים שלא תלויים אחד בשני, אז על ידי ביטול של הדיליישן עושים איזשהו ערבוב מחדש בין התגובות האלה. השיפור הנוסף שהם עושים זה להעיף את הסקיפ קונקשן בשכבות האלה שאמרתי. מה הבעיה בזה? סקיפ קונקשן מעבירים את האינפורמציה מהשלב הקודם. כל מה שניסינו למנוע על ידי הורדת הדיליישן, ה-residual connection הורס לנו, אז אנחנו מסירים אותם, וזה בעצם משפר את הביצועים. הם מראים במאמר שזה מתקן grading artifacts. אז ב-image classification באמת ניתן לראות שה-DRNA משפר מעל הרזנט הבסיסי, אפילו ב-classification, למרות שזה לא נועד לזה, אנחנו לא צריכים את המרחב, את המידע המרחבי הזה. וה-DRNC משפר עוד יותר, משפר עד כדי כך שהוא משפר אפילו מעל רשתות שיותר יותר עמוקות ממנו של רזנט. אבל מה שבאמת מעניין אותנו זה localization ובהמשך גם segmentation, וכאן הפער הוא משמעותי. כאן ה-DRNC של 26 מגיע לתוצאה של 52, כאשר אפילו הרזנט 101 עמוק ממנו פי 4 לא מגיע לתוצאה הזאת. ובסגמנטיישן זה גם נמשך, אם משווים את עצמם באיזשהו אלגוריתם מאוד פשוט, רק כדי להראות את ההבדל של התרומה של השיטה הזאת הספציפית, ומול רזנט 101 שמקבל 66.6 מן IOU, אז הרשתות שלהם של ה-DRNA 50 משפר ל-67, שוב בגישה נורא נאיבית, ברשת שהיא קצרה פי 2, וה-DRNC משפר עוד למרות שהוא אפילו יותר קצר, ה-DRNC 42 משפר הלאה ל-70.9. אז קצת על דיפ לרנינג יעיל. מה שהם עושים כאן במאמר, עושים סגמנטציה בעזרת קסקדה. בעצם אם נסתכל על בעיית הסגמנטציה, קל להבין שלא בעצם אנחנו צריכים להשקיע אותו מאמץ בכל הפיקסלים. אם אני מסתכל על דשא, אני יודע שזה דשא. אני לא צריך עכשיו להפעיל רזנט 1000 כדי לדעת שזה דשא, אפשר לעצור יותר מוקדם. אז מה שהם בעצם עושים, הם לוקחים את הרשת סגמנטציה שלהם ומחלקים אותה לחלקים על ידי זה שהם מוסיפים שלושה קלאסיפיירים. מאמנים את זה בהתחלה ביחד, את שלושת הלוסים ביחד על כל הפיקסלים. בשלב השני מאמנים את זה בתור קסקדה, כאשר השלב השני מקבל רק את מה שעבר את השלב הראשון, והשלישי את מה שעבר את השני והראשון. ובאמת אפשר לראות פה בתוצאות שלהם שהפיקסלים הקשים, שבאמת נצטרך להפיע להם את כל הרשת, הם מאוד מועטים בתמונה, וגם הרבה מהם הם מאוד קלים. אז מה זה בעצם הפיקסלים הקשים? זה גם בצורה הגיונית, כל הפיקסלים של הבאונדרי. 68% מהפיקסלים שהם הבאונדרי של הסגמנטיישן, הם בעצם פיקסלים קשים, ועליהם רק צריך להשקיע את כל המאמצים. השיטה הזאת רצה ב-15 פריים לשנייה, בזכות הקסקדה, שזה נחמד. עוד רשת שבעצם דרך לאמן רשת קטנה ויעילה, זה על ידי חיקוי. המאמר הזה בעצם לוקח רשת קטנה,
ומלמד אותה להוציא את האוטפוטים של הרשת שגדולה ממנה. במקרה הזה המשימה היא Object Detection על Caltech Pedestrian Detection. הם לוקחים כאן את הרשת שמוצאים את הפיצ'רים, והסופרוויז'ן היחידי לאימון הרשת הקטנה הוא על ידי זה שאנחנו רוצים שהפיצ'רים שיוצאים בסוף הרשת הקטנה יהיו כמה שיותר דומים לרשת הגדולה. עושים את זה על ידי L2 loss שמזרים. אפשר לעשות את זה על דאטה שהוא לא מתויג אפילו, ובגלל זה אולי לאמן על יותר דאטה, להגיע לביצועים טובים. והביצועים כשלעצמם הם די מרשימים. אם אנחנו מאמנים את הרשת הגדולה, הם מאמנים RFCN עם Inception, מקבלים 7.15, שזה אפילו די טוב בדאטאבייס הזה. אם הם מאמנים רשת קטנה יותר, שעובדת הרזולוציה קטנה יותר, הביצועים שלהם נפגעים ל-8.88. אבל כשהם לומדים על ידי חיקוי של הרשת הגדולה, אז הביצועים כמעט ולא יורדים מהרשת הגדולה. מה שאומר שהפוטנציאל של הרשת הקטנה הוא הרבה יותר טוב ממה שבאמת הצלחנו להגיע אליו, ועל ידי חיקוי מצליחים לסגור את הפער הזה. המאמר הזה, Specially Adaptive Computation Time for Residual Networks, בעצם מכניס את הקסקדה לתוך ה-Residual Connections. בעצם אם אנחנו מחשבים עבור כל פיקסל, אפשר בעצם לבחור מתי להפסיק לחשב עבור אותו פיקסל אם יש לנו מספיק אינפורמציה בו. אז מה שעושים, עבור כל שכבה מוסיפים לה עוד output של confidence, שברגע שהוא נצבר מעל סף מסוים, אנחנו מניחים שאפשר לעצור ולהפסיק את הקלסיפיקציה עבור אותו פיקסל ספציפי. אוקיי? אפשר לראות בדוגמה הזאת ששני פיקסלים העליונים קיבלו confidence גבוה על ההתחלה ולכן מפסיקים לחשב אותם. הפיקסלים האחרים ממשיכים הלאה עד השכבה האחרונה בעצם. המאמר הבא זה LCNN מבית היוצר של XNORNET, שעשו רשת בינארית עם פעולות XNOR ביניהם, מאוד מעניין למי שלא מכיר, אבל גם היא, כמו הרבה מהשיטות האופטימיזציה, בעצם מתפשרות על הדיוק. מה שהם עושים בעבודה הזאת, הם מגיעים לדיוק שהוא טוב כמו הרשת הקודמת, אבל מהר יותר, או מדויק יותר, ועדיין מאיץ. איך הם עושים את זה? הם בעצם הופכים כל שכבת קונבולוציה, מכלילים אותה בתור איזשהו שקלול מתוך מילון של קונבולוציות, ועל ידי זה הם יכולים לחשב רק כמות קטנה יותר של קונבולוציות, לעשות שקלול של התוצאות שלהם עבור כל פילטר ולקבל ערך סופי. אז מבחינת התוצאות ניתן לראות כאן שהם נותנים ביצועים שהם מדויקים כמו ה-XNORNET, אבל בפי 30 יותר מהר מהמקור. הם משווים את עצמם על רשתות שהן קצת מיושנות כמו רזנט 18 ואלקסנט. באלקסנט גם התוצאות קצת יותר מרשימות, הם יותר קרובים ל-state of the art, פחות פוקעים בביצועים, אבל גישה מאוד מעניינת, מי שחייב את המהירות ולא יכול במוצר שלו בלי, אז זה משהו שיכול לעזור. עוד עבודה מתעסקת ברשתות בינאריות, מרחיבה את העבודה של חוברה וחבריו מהטכניון, שעשו בעצם רשתות בינאריות מאוד יעילות, והם בעצם עושים את זה על ידי שמפרקים את הפילטרים של 3 על 3 לפילטרים של 1 על 3 ו-3 על 1. זה כבר כשלעצמו בעצם חוסך לנו חישוביות ומאיץ, אבל אם תשימו לב, הקירוב הזה של הפילטרים בעצם יוצר לנו פילטרים כפולים. אז אנחנו יכולים לוותר על להריץ את הפילטר פעמיים ולהאיץ את הזמן ריצה. התוצאה זה איזשהו פיצ'ר בעצם מקורב, איזשהו פילטר מקורב של הפילטר המקורי, כשהתוצאה בעצם נותנת להם 30% שיפור בזמן ריצה, עם רק ירידה קלה בדיוק. בסופו של דבר, דאטה הוא חלק מאוד משמעותי ברמת הדיוק של האלגוריתם שלנו. אפשר שהאלגוריתם מאוד מדויק, אם הדאטה לא מספיק טוב, זה לא יעבוד. פתרון אחד לזה זה להשתמש בדאטה סינתטי, אבל גם דאטה סינתטי יש לו את המגבלות שלו בזה שהוא באמת לא מספיק דומה לעולם האמיתי. אפשר להשתמש בו בתור פרי-טריינינג, או שאפשר לעשות מה שעשו החבר'ה מאפל, שזה בעצם לנסות לעשות ריפיין לדאטה סינתטי שיראה יותר אמיתי. הבעיה בעצם בפעולה כזאת, איך אתה עושה ריפיין לדאטה בלי לאבד את התכונות הבסיסיות שלו. נגיד במשימה הזאת שהם עשו, הם עשו לגייז אסטימיישן, הם בעצם עושים ריפיין לעין הסינתטית שתראה כמה שיותר אמיתית. איך הם עושים את זה בלי לשנות את הצורה, המקום שלו העין מסתכלת? הם פשוט עושים את הכל מאוד לוקלי. יש לנו במקרה הזה, הם עושים גן עם גנרטור שאמור בעצם לייצר את השינויים לתמונה שיעבדו על הדיסקרימינטור, שאמור להגיד האם הדאטה הוא דאטה אמיתי או דאטה מזויף.
הגנרטור, מה שהוא עושה בעצם, הוא עושה שינויים עם רספטיב פילד מאוד קטן, מה שמשפיע שהשינויים, מכריח את השינויים להיות מאוד לוקליים, ולכן הם לא יכולים לשנות מאוד את כל המאפיינים של התמונה, אלא רק לעשות שינויים קוסמטיים קטנים. בנוסף לזה, גם הרספטיב פילד של הדיסקרימינטור, הוא לא מסתכל על כל התמונה, לא מעניין אותו הראייה הכוללת, אלא הוא מסתכל האם בנקודות ספציפיות עשינו שינוי מתאים או לא. ומבחינת מבחן התוצאה, אם לוקחים אנשים ונותנים להם את הדאטה הסינתטי ודאטה אמיתי, הם מגיעים ל-80% הצלחה בזיהוי הזה. אבל הדאטה המתוקן, הדיוק הזה יורד ל-51%, מה שאומר שהשיטה באמת הצליחה להפוך את הדאטה הסינתטית לשיראה יותר אמיתי. הם בעצם מאמנים על הדאטה הסינתטי הזה כמו שהוא, בלי פיינטיון על דאטה אמיתי, ומגיעים לתוצאות מאוד יפות על הדאטה שלהם. עושים את זה ל-gaze estimation ול-pose estimation של יד. המאמר הבא בעצם מנסה לעזור לייצר מקרים קשים ל-object detection. הצורה שהוא עושה את זה, זה גם על ידי גנים. הרשת הראשונה בעצם מנסה לחשב מסכה אדברסריאלית, שבעצם תבחר איזה נקודות בתמונה הכי יפריעו לקלאסיפייר אם הם יסתירו אותו. אפשר לראות כאן בדוגמה, אם מקבלים תמונה של בן אדם, אם יסתירו את החלק של הפנים, יהיה קשה יותר לזהות שהם בן אדם. אותו דבר, אופניים, ציפור, כל אלה. אז הם בעצם מאמנים את הרשת הזאת, ותוך כדי זה מאמנים את הגנרטור שאמור להפריע לאוטפוט, משתמשים במאסק שהוא מייצר בתור דרופאוט לרשת, וזה בעצם מכריח את הרשת ללמוד לזהות אובייקטים בצורה הרבה יותר מדויקת. הדבר השני שהם עושים, הם מכניסים עוד רשת שמייצרת טרנספורמציות שיפריעו כמה שיותר לתהליך הקלסיפיקציה. הם באמצעות הטרנספורמציות בעצם מעדכנים את הדוגמה, ואז זה גם מכריח את הרשת להתמודד עם הפוזות היותר קשות בעצם של אותם אובייקטים. המאמר הבא מתמודד עם איסוף דאטה. מי שכל פעם התעסק באיסוף של דאטה, זה משימה מאוד קשה שצריך לדעת איך לעשות אותה כדי בעצם לקבל דאטה איכותי בצורה יחסית זולה ומהירה. מה שעשו החבר'ה האלה, הם השתמשו בקליק סופרוויז'ן לאובג'קט דיטקשן, במקום לסמן את כל הבאונדינג בוקס. תהליך הסימון בעצם מהיר פי 9, כי במקום שכל בן אדם צריך לסמן את הבאונדינג בוקס, לעשות לו רפיינמנט, הוא פשוט עושה קליק על מרכז האובייקט איפה שהוא נמצא. וזה בעצם מאפשר להם לעשות רשת שלומדת ממש ממעט דאטה את האובג'קט דיטקשן. הם השוו את עצמם אמנם לשיטות קצת מיושנות, קצת חלשות, והיו יחסית קרובים אליהם מבחינת הדיוק, אבל הם לא השוו את עצמם ל-state of the art, שזה קצת חסר. הניסוי השני שלהם קהל בעצם two-click supervision. ה-two-click בעצם נותן להם עוד אינפורמציה, אינפורמציה זאת זה scale, כי אם האובייקט הוא גדול, סביר להניח שהשערוך של שני אנשים שונים לאיפה מרכז האובייקט נמצא, יהיה שונה אחד מהשני. זאת אומרת, אם המרחק בין שתי נקודות גדול, האובייקט כנראה גדול יחסית. אם המרחק הוא קטן, האובייקט הוא קטן. הם מתארים גם תהליך שמי שמעניין אותו מומלץ לקרוא על איך בעצם אתם בוחרים את האנוטייטורס שלכם. מתחילים עם איזשהו טריינינג סט, איזשהו וריפיקיישן סט קטן שמסמנים בעצמך. אפשר לראות על פי זה מי באמת עושה עבודה טובה, ועל זה את האנשים האלה רק לשים על הדאטה האמיתי. המאמר הזה מתמודד עם בעיה של רעש בדאטה. רעש זה בעיה שהולכת וגדלה, ככל שיש לנו דאטה בייסים יותר גדולים בעצם, יותר קשה לנו לאסוף אותו בצורה נקייה. דיברנו על דאטה בייס של גוגל חדש עם 350 מיליון תמונות, מצב כזה אנחנו לא יכולים לבחור אחד אחד את כל המתייגים שלנו, ולכן יהיה המון המון רעש. הבעיה הנוספת זה שאנחנו לא יודעים בעצם מה הרעש, אנחנו לא יודעים מה ה-confusion בין קלאסים, ואנחנו לא יודעים איך להתמודד עם זה. מה שהם מציעים לעשות, הם מציעים לעשות בעצם תיקון של הלוס עבור רעש, ואת הרעש עצמו הם בעצם משערכים תוך כדי הלמידה גם כן. אז הם מציעים שני סוגי תיקונים. הראשון זה ה-backward loss correction. בעצם בהינתן ה-prediction מפעילים עליו את הלוס, מקבלים לוס פר קלאס. אותו מתקנים עם הטרנספורמציה של המטריצת הרעש שאנחנו משערכים. האופציה השנייה היא בעצם לשערך את ה-prediction שלנו. יש לנו prediction, אנחנו בטוחים באיזושהי הסתברות מסוימת בקלאס ספציפי, מול קלאס אחר, משקללים את זה עם הרעש שאנחנו לומדים. את הרעש הם בעצם לומדים תוך כדי הטריינינג באמצעות סט דוגמאות נקי, שעליו הם יודעים שאם יש שגיאה, היא בעצם בגלל הרעש בלמידה ולא בגלל הרעש בתיוג.
המאמר הזה מתמודד עם איך מתייגים דאטה בתלת ממד. גם לבני אדם מאוד מאוד מקצועיים קשה לתייג דאטה בתלת ממד, גם מבחינה טכנית, גם מבחינה לעשות זה בצורה מאוד מדויקת, והם בעצם מייצרים לעצמם את הדאטה תלת ממד בצורה אוטומטית. איך הם עושים את זה? הם לוקחים רשת שאומנה כבר לזיהוי פוז, והם בעצם מפעילים אותו על סדרה של תמונות שהם בעצם viewpoints שונים של אותו אירוע, ועל ידי זה הם מסוגלים בעצם לשקלל את כל האינפורמציה הזאת לאינפורמציה תלת ממד, ומקבלים תיוג לדאטה סט שלהם של 3D annotation. בעזרת זה, מה שהמאמר הזה עשה, הוא בעצם הצליח לתייג מאוד בקלות המון המון דאטה, ולקבל, לשפר בעצם את הדיוק על הבנצ'מרקים שהוא בדק את עצמו עליהם. אז הנושא האחרון בעצם, אמרנו רשתות שיודעות לעשות הכל, ה-Swiss Army Knife, רשת האוברנט, בעצם אם נסתכל על קומפיוטר ויז'ן, יש המון טסקים שאפשר לעשות, אם זה חישוב של סרפס נורמל, זה אובג'קט דיטקשן, סגמנטיישן, פארט אסטימיישן, כיוצא בזה, וזה לא פרפט שיהיה לנו אפליקציה אחת שצריכה לעשות הרבה הרבה דברים. נסתכל נגיד על רכב אוטונומי, הוא צריך גם לזהות האובייקטים, גם לעשות שערוך עומק, גם להסתכל על אופטיקל פלואו, אנחנו בעצם צריכים לעשות הרבה הרבה פעולות, אז אפשר להפעיל אותם אחת אחרי השנייה, אבל זה בעצם גם בזבוז של זמן ריצה וגם בזבוז של פרמטרים. והשאלה אם אפשר לעשות את כל זה ברשת אחת, אז א' אפשר בצורה נאיבית פשוט לקחת את הרשתות שדיברתי עליהן ולחבר אותן ביחד לגרף טנזור פלור שבעצם עושה כל אחד מהם בנפרד, אבל זה לא מעניין, אז איך עושים את זה יותר טוב? ולפני שעושים את זה יותר טוב, איך מתמודדים עם הבעיה בכלל שאין לנו דאטה סט לכל המשימות האלה. אם נסתכל על דאטה סטים שהם נפוצים היום, בכל אחד מהם יש רק חלק מהמשימות שמעניינות אותם, ולא את כולם, אז איך אפשר ללמוד? אז זאת הארכיטקטורה שלהם בעצם. הארכיטקטורה כוללת VGG16, כאשר מספר השכבות הנוסף והפרמטרים שמוסיפים לכל טאסק צריך להיות כמה שיותר קטן, כדי שנוכל להכניס כמה שיותר טאסקים. הם בעצם מוסיפים, מוציאים מכל שכבת פיצ'רים, איזשהו batch normalization במקרה הזה, וממנו הם מוציאים T classifierים עבור כל שכבת פיצ'רים, T estimatorים, יותר נכון, שעושים להם אגרגציה גם ברמת הסקייל הראשון, וגם מפעילים את אותה רשת שוב על תמונה שמוקטנת פי 2 ופי 4. זה בעצם נותן לכל משימה לבחור את הפיצ'רים שמתאימים לה. יש משימות שיואבו יותר פיצ'רים שהם low levels, ויש כאלה כמו detection למשל שיצטרכו higher level, שמגיעות מהרמות הגבוהות יותר בפירמידה, ברמות דיוק גבוהות יותר. הם גם משתמשים כאן ב-dilated convolution, הטרוס convolution שדיברנו עליו, זה בעצם מאפשר להם שוב להגדיר את הדיוק. והם בעצם מתאימים את הטרנינג לוס שלהם לסנריו שדיברנו, שבעצם הדאטה לא כולו זמין עבור כל דאטה סט ספציפית, עבור כל תמונה. אז מה שהם עושים, הם בעצם מתאימים את הלוס ספציפית לכל תמונה, כאשר הלוס הוא אפס אם אין ground truth. זאת אומרת, אנחנו מעדכנים עבור כל תמונה רק על הground truth שקיים לה. וזה יוצר בעיה חדשה, שגם בכל batch לא יהיה לנו את כל, את כל התמונות מכל הזה, וגם אם יהיה, יהיה מעט מדי. ננסה עכשיו קלסיפיקציה, יש בבאץ' רק שתי דוגמאות, זה לא מספיק. אז מה שהם עושים, עושים אסינכרוניס SGD, בעצם עבור כל משימה הם צוברים את הגרדיאנטים שהיא רואה, ורק מעדכנים את המשקולות ברגע שהכמות גרדיאנטים הזאת עולה מעל כמות דוגמאות מסוימת שהם ראו. וככה הם בעצם מאמנים את כל המערכת. עוד בעיה שיש להם זה בעצם מבחינת צריכת זיכרון, רשת הזאת היא נורא מפלצתית וקשה לאמן אותה על ארכיטקטורות קיימות, והפתרון לזה הוא בעצם לעשות את ה-back propagation בחלקים. דבר ראשון, עושים את את ה-forward pass, אבל אנחנו לא בעצם שומרים את כל התוצאות. במקרה הזה את A1 ו-A2 לא שומרים בזיכרון, ולכן צריכת זיכרון נמוכה. ברגע שסיימנו והגענו ללוס, אנחנו רוצים לעשות back propagation, וגם את זה עושים בשלבים. בעצם כל פעם משתמשים בערך שחישבנו עד לכאן, מחשבים את ה-forward שלו, מחשבים את ה-backward שלו, וממשיכים לשלב הבא. בשלב הבא גם יהיה לנו רק חלק מערכי forward, מחשבים אותם שוב מה שצריך ואז עושים backward. ככה בעצם בעלות די נמוכה של הזמן ריצה, כיוון שבעצם הפעולות backward הן אותה כמות פעולות, אנחנו רק מאסיפים עוד forward פס אחד, אפשר לאמן רשת שהיא מאוד גדולה בלי המון זיכרון במערכת הפעלה שלנו במחשב. אז איך בעצם עובדת רשת שמאמנים אותה על כל כך הרבה משימות ביחד? בסדר. אם ניקח
את הארכיטקטורה המאוד מסובכת שלהם, נאמן על משימה אחת של Object Detection, למשל, או פה Semantic Segmentation, אז הדיוק הוא באמת מספיק טוב, מה שאומר שהארכיטקטורה, האלגוריתם, כולם בסדר. ברגע שמוסיפים לטאסק של Object Detection את ה-Semantic Segmentation, הדיוק שלו עולה. את זה ראינו גם במסקר CNN, זה חוזר על עצמו. בזמן שהמסקר, הסגמנטציה לא נפגעת יותר מדי מההוספה של הטאסק החדש. אם נוסיף עוד טאסקים, את כל השבע טאסקים שהרשת הזאת יודעת לעשות, אנחנו רואים פגיעה קטנה בביצועים, אבל הרשת לא מתרסקת לגמרי, היא עדיין יחסית טובה. ובאמת התחום הזה של רשתות שיודעות לעשות הרבה דברים בו זמנית, מתחיל לתפוס תאוצה, וכתוצאה מזה מציגים דאטאסט חדש שנקרא Pascal in Details, שבעצם המטרה שלו זה לספק דאטאסט אחד שמכיל המון המון צ'לנג'ים. Classification, Detection, Semantic Segmentation, Key Point Estimation, כל אלה, ובנוסף לשערך את ה... לבדוק בעצם את האלגוריתמים בכמה מצבים. א', כל משימה בנפרד, וגם בקבוצות של שלוש, לדוגמה לבדוק Object Detection, Segmentation ו-Key Point Estimation ביחד. כשהמשימה הכי קשה זה בעצם הדקטלון של כל עשרת המשימות ביחד. החבר'ה של הדאטאבייס הזה שחררו בינתיים איזשהו טייסטר כדי שאנשים יתחילו לשחק איתו, הם שחררו בעצם דאטאסט של קלסיפיקציה, של 10 בעיות שאפשר לראות כאן שהן מאוד שונות אחת מהשנייה, והמטרה היא בעצם לאמן רשת אחת שתהיה טובה בכל המשימות האלה ביחד. נוכל להפעיל אותה עבור כל משימה ועדיין שהיא לא תהיה גדולה מאוד. אז למשימה הזאת ניגשו שני אנשים. הראשונים זה המארגנים. מה שהם הציעו זה בעצם רשת רזנט שכוללת אדפטרס בעצם. רוב הפרמטרים של הרשת הם בעצם ה-W1, W2 וכן הלאה, כאשר אנחנו בעצם יכולים להחליף את האלפות עבור כל משימה ספציפית. בעצם אפשר ללמוד את זה עבור רשת אחת, ללמוד את הפרמטרים, ואז להחליף את זה עבור כל רשת, לבחור את הפרמטרים שלה עבור כל משימה. העבודה הבאה זה של אמיר רוזנפלד, אתם מכירים, ששם שגעתי בשם שלו, שמסתובב בקבוצת פייסבוק וכותב דברים. והוא בעצם מציע גישה שונה. מה שהוא עובד עליו זה רשתות שיודעות ללמוד עוד משימות. אימנו כבר רשת אחת למשימה כלשהי, אנחנו רוצים להוסיף לה עוד משימה. אז יש לנו כמה אופציות. אם נתחיל לאמן מאפס, אז אנחנו בעצם לא פוגעים בדיוק הקודם, יש לנו אחלה דיוק, אבל בעצם גם הגדלנו את מספר הפרמטרים, גם לא השתמשנו מחדש באינפורמציה, וזו אופציה לא טובה. האופציה השנייה זה לעשות פיינטיון, רק לשכבה האחרונה בעצם של הרשת, להחליף רק אותה. אבל זה בעצם ייתן לנו דיוק מאוד מאוד נמוך במשימה החדשה, כי אנחנו לא מסוגלים להתאים את הפיצ'רים למשימה הזאת. האופציה ההפוכה מזה זה לעשות פיינטיון לכל השכבות, אבל אז אנחנו בעצם הורסים את המשימה הראשונה. ומה שהם מציעים זה Deep Adaptation. המטרה היא בעצם לשמור את הפרפורמנס על המשימה המקורית, אבל עדיין לקבל דיוק מאוד גבוה על המשימה החדשה ולא להוסיף הרבה פרמטרים, הם בערך מוסיפים 20% מהפרמטרים פר טאסק, בזמן שאם אתה רוצה להסתכל, צריך להכפיל בערך מספר הפרמטרים. והבונוס זה באמת שהרשת הזאת שמפעילים, אפשר לשלוט בה, להפעיל אותה לאיזה משימה שאנחנו רוצים, ובגלל זה זה מתאים לצ'אלנג' הזה או כל מקום אחר שצריך שזה יעשה הרבה דברים. והוא באמת ניצח בתחרות, שזה גם מאוד יפה. וזה הרעיון הכללי של השיטה שלו. בעיקרון, מאמנים רשת ראשונה על הטאסק הראשון, ואז עבור כל טאסק חדש, מאמנים רשת שלומדת לעשות שימוש מחדש בפילטרים של הרשת הראשונה. בעצם יש לנו כאן את הפילטרים, פילטר בנק של הרשת הראשונה, ואיזשהו וקטור W שהוא ממוצע, קומבינציה מחדש של אותם פילטרים. על ידי זה אנחנו לומדים פילטרים חדשים שאפשר להכניס עליהם את הדאטה החדש ולקבל לקבל בעצם פיצ'רים שמתאימים למשימה החדשה שלנו. וזה בעצם אפשר לעשות רשת שמכילה את שתי המשימות בו זמנית, כאשר בעזרת אלפא פה, ה-switching variable, אפשר לשלוט על איזה מהרשתות רצה בזמן אמת עבור כל משימה. ואם יש לנו יותר ממשימה אחת, אלפא זה יכול להיות בעצם וקטור של ערכים, עם סט של בעצם modified filters כאלה, שנותנים לאמן הרבה משימות בלי לפגוע במשימות האחרות. כן. אז על מה דיברנו היום? הרשתות באמת נעשות יותר ויותר מורכבות. דנסנט הוסיפו המון חיבורים, המאמרים אחרים הוסיפו עוד יותר חיבורים, וזה הופך אותם
למאוד מאוד מורכבות, אפשר לנופף עוד פעם בידיים ולהגיד שזה יותר דומה לכיוון של המוח האנושי שדיפ לרנינג טוען שהוא חלק ממנו, שעובד כמוהו, אבל בסופו של דבר אנחנו מקבלים רשתות שמשתמשות בהרבה אינפורמציה, כמו מולטיסקל אינפורמיישן, הן יכולות לעשות הרבה דברים. וזה באמת מאפשר לנו בעצם כל הזמן לקדם את ה-state of the art, ברמה יומית אפילו, כל הבנצ'מרקים הכי מפורסמים פשוט מתקדמים עוד ועוד, ופותחנו משימות חדשות כמו pose estimation שלא היה אפשרי לעשות בצורה טובה בשיטות ישנות. הנגזרת של כל הסיפור הזה זה שפתאום אנשים מתחילים להתעניין בדיפ לרנינג, באתם לפה מלא אנשים וקומפיוטר ויז'ן ודברים כאלה ורוצים אשכרה לעשות מוצרים שעובדים מהטכנולוגיה הזאת, אבל אם יש לי כרטיס מסך שהוא בעצם עולה $1,000, אין דרך באמת לעשות עם זה מוצר בשביל להריץ רשת במשהו שקרוב ל-real time. אז עושים כל מיני דברים, אבל הגישה באמת היום זה שצריך גם להיות יעילים, לעשות רשתות שבלי להתפשר על הדיוק, הן גם מאוד מאוד יעילות. אז זה הולך באמת טוב עם מה שאנחנו עושים פה בברודמן 17 לסיכום. תודה רבה.